לא, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי, וברוכות הבאות לכל המצטרפות לערוץ. שכחתי, יש לי אודם? לא. מה את צוחקת? תארי לך שאני מדברת סרטון וכל השיניים שלי עם אודם, הרי זה דפה כמה שיש לי בפה. אני לא ראיתי פה כזה בחיים שלי, אני שם, את בטוחה? אין לי אודם? מה את צוחקת, ענת? לא, את מזכירה לי, תמיד יש את ה... החיות האלה שכמו הסוסים שפותחים להם ככה את הזה ובוטחים להם את השיניים. היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות לערוץ. כל כך הרבה בנות שואלות אותי לגבי הפיגמנטים והפקות, קישוטים שאנחנו עובדות איתם בג'לים. יש הרבה, המגוון הוא מאוד מאוד גדול, וחשבתי, בגלל שהגענו לפסח, עלה לי רעיון ככה לעשות באמת סדר גם פה ולהראות לכם מה ההבדלים ביניהם ואיך עובדים איתם. בעיקרון כל הפיגמנטים וכל ההפקות מאוד חשוב לשים את זה על לק ג'ל או ג'ל לציור, לא משנה מה, אבל שהמשטח יהיה דביק. אם המשטח לא דביק, אז כן, הפיגמנט טיפה ידבק אליו, אבל הוא יכול גם להתקלף ללקוחה. הוא פשוט צריך להיטמע בתוך הלק ג'ל, כשהלקוחה מוציאה את היד במכונה, והוא ממש דביק, אפילו לא לגעת בו, כדי לא להוציא ממנו את הדביקות. ברגע שהוא דביק, הפיגמנטים נטמעים בו והם מושלמים. זה מחזיק מעמד 3 שבועות, לא זז, לא מתקלף, כמובן עם טופקוט מעל. אז אני הולכת לעשות לכם סדר ולהראות לכם באמת הרבה מאוד פיגמנטים. גם חשבתי ככה, אני יודעת מה זה בתחילת הדרך, אני יודעת שאנחנו נורא מתלהבות וקונות וקונות וקונות, אין הרבה לקוחות, אני יודעת שאנחנו מתפתות בגלל כל הצבעים ובגלל כל הקישוטים והקניות האלו, לפעמים כל הכסף הזה יושב על השולחן ולהרבה בנות, במיוחד בתחילת הדרך, אין עדיין לקוחות. אז בשביל לחסוך לכם כסף ובשביל להראות לכם באמת מגוון של צבעים, מגוון של הפקות, וככה באמת תוכלו לבחור ולהתמקד ספציפית במשהו שמתאים לכן וללקוחות שלכן, ולא להתפרס ולקנות את זה ואת זה ואת זה ואת זה. אני פשוט מכירה את זה, אני באה מהכיסא הזה, גם אני הייתי שם, גם אני הייתי משתוללת, אבל זה עושה חור בכיס. ומישהי שהיא חד הורית ובקושי היא מצליחה להוציא את הפרנסה, מישהי שהיא בתחילת הדרך והיא שופכת ים של כסף על השולחן עבודה שלנו, אז עוד סרטון שטיפה ככה יקבץ לכם את ההוצאות ויראה לכם את כל האפשרויות שיש. ובהזדמנות זו אני רוצה לאחל חג שמח לכולן. תיזהרו מהמצות. חג שמח גם ממני. אבל אני באמצע... מה קרה לך? למה עצרת? כי אני באמצע הברכה, ענת. נו. נו, אז תני לי לסיים קודם כל. מה יש לסיים? חייבי, סך הכל להגיד חג שמח. בסדר, אבל לא תכננתי את זה. אמרתי שאחר כך אנחנו נעשה את זה. מה יש פה להפסיק ומה יש פה זה? תזרמי, תמשיכי. תגידי חג שמח לאנשים. אל תשגעי אותם, כל היום רק מחדשת אותם. אבל רציתי להגיד חג שמח, רציתי לברך אותם. חיירי, את לברך אותם, אבל אומרים חג שמח. מה זה לא בא לי? אני באמצע הברכה, אני אומרת ברכה. אז הם מתכננים את זה, אז תבואי אחר כך. לא, את לא בסדר. אני לא בסדר. את לא בסדר, אני באה להגיד להם גם חג שמח. ענת, באמצע חג שמח גם לריב. באמת? על מה זה? מה זה השתנה? הברכה היא אשתנו, מה זה משנה? אבל אני רוצה להגיד, וגם לא תכננתי את זה. מה יש לתכנן להגיד חג שמח? שכאילו תבואי אחר כך ואת תגידי חג שמח, אבל אני קודם אומרת את החג שמח. נו. כי אני מדברת על הסי... או! כאילו, אני אגיד חג שמח. חג שמח. חג שמח. וכשר. מה? כל דבר צריך לעשות סיפור. חג שמח, חלי. טוב, אז הכמות באמת, כמו שאמרתי, היא מאוד גדולה ומאוד מבלבלת. לכן באמת המטרה באמת להראות לכם מה זה כל דבר ואת מבחר הצבעים והגוונים. אז אנחנו נתחיל עם ההפקה הזאת, שזה בעצם הפקת זיקית. והמשמעות שלה, שבעצם יש כאן שני צבעים. היא הפקה, כמו שאתן רואות. מה שאני פחות מתחברת זה שהיא באמת מלכלכת, אבל היא מהממת, היא פשוט מהממת. אני הכנתי טיפסים בשחור, אפשר להכין טיפסים בצבעים אחרים, זה לא משנה, אבל לא רציתי לבלבל. אתן יכולות לשחק בבית ולראות מה בא לכן. מה שאני עושה, בעצם אני אבחר איזה גוון
וניקח את זה, אני לוקחת קצת ממנה ופשוט מתופפת. ברגע שהג'ל הוא דביק, אני מרחתי כאן שתי שכבות לק ג'ל שחור. ברגע שהוא דביק, אז כל האבקות, כל הפיגמנטים נדבקים אליו. עכשיו אתן יכולות לראות, אני אנער כאן, אתן יכולות לראות, שבעצם יש כאן שני צבעים, יש כאן סגול וטורקיז. אני אראה עוד אחד. אני אפילו, אני חושבת שעשיתי סרטון בנפרד על זה, אבל רציתי באמת לקבץ לכם את הכל יחד. זאת אבקה שאני חולה עליה, כי יש בה גם צהוב וגם אדום, והיא פשוט מהממת. אני אפילו משאירה חלקים של שחור ולא ממזגת את הכל, כי זה מאוד יפה יחד. אחרי שאני מתופפת על הציפורן, אני מוציאה את כל השאריות, ואפילו לא השלמתי, ואפשר לראות שזה אש, פשוט אש. יש כאן כתום ואדום וזהב וצהוב, פשוט מדהים. אלו בעצם אבקות, הן ממש אבקות, המרקם שלהם הוא כזה. אלו אבקות שנצמדות לג'לים, הן לא פיגמנטיות, הן אבקות יותר. אז אני אעבור לאבקות האחרות הבאות, והאבקות האלו בעצם הן אבקות שהן יותר פיגמנטיות ופחות אבקתיות כמו זה. אפשר לראות שיש פה שני צבעים, יש צבע אחד דומיננטי ועוד צבע שהוא בעצם תת גוון. כל המכסים שלהם הוצאתי וזה נראה ככה. תראו איזה כחול מהמם וירוק מדהים. אז בעצם בוא נבחר צבע אחד, אני אקח את הסגול כי הוא מהמם, אני באופן אישי מתה על סגול. תראו איזה סגול, תסתכלו. אני ממשיכה ואפילו לא מסיימת עד הסוף, משאירה פה טיפה שחור. תראו איזה צבע מדהים. אני אעשה עוד אחד, אני אקח את הכחול, תראו איזה כחול יפה. ואני אשלב איתו גם את הסגול. תראו איזה מהמם. אני לא יודעת כמה אפשר לראות את זה במצלמה. גם כחול וגם סגול. ואני אקח צבע שהוא קצת יותר שונה. לא קצת, שונה לגמרי. אני אקח את הירוק הזה. תראו איזה יפה לשים את זה באלכסון. אני אקח את הצבע הזה שהוא יותר זהב, ואני אשלב את שניהם ביחד. תראו איזה מהמם. אז זה בעצם יותר פיגמנטי מאלו, כאלו יותר אבקתיות. כמובן שעל הכל שמים טופקוט לסיום, פעמיים לק ג'ל, לחכות שזה דביק את הפיגמנטים או את האבקות וטופקוט מעל. ונעבור לאבקות אחרות, ויש לנו גם פיגמנטים שלא שייכים לשום דבר. יש מראה ויש הולגרמה ויש חום ויש פנינה, יש כל מיני סוגים, כולם עובדים על אותו דבר. אני אקח סתם לדוגמה את הטורקיז ואת הוורוד שהופך לסגול על לק ג'ל שחור, זה הטורקיז, ואני לוקחת את הוורוד. שמתם לב, כן? שאני מכורה לסגול, פשוט אוהבת את הצבע הזה, ומאבקת
וזה המראה שמתקבל, דומה להפקות האלו, אבל הוא יותר מראה. כשאני שמה על זה טופקוט, הוא ממש ממש מבריק. יש את ההפקת הולגרמה, שכולם מכירות, שזה עובד בצורה כזאת, והיא מהממת. זה היה להיט בחורף כשזה יצא. אני שוב לא סוגרת עד הסוף. אני אוהבת את המעבר הזה מהבקט, וזה ההולגרמה. כמובן שעם טופקוט הוא נראה מהמם. אלו שלוש הפקות, ויש את ההפקת מראה. זה לא ההולגרמה, וזה באמת היה להיט כל החורף. אפשר לראות את ההבדלים, לא צריך הרבה במראה, ישר נצמדת. זה המראה. ויש את המראה הזה שמאוד אהבתי אותו, זה פשוט פצצה. הירוק שלו היה כזה יפה. זאת ההפקה, תראו כמה שהיא יפה. על זה אני עושה את הקישוט של הג'ל, איך זה נקרא עם הבועות? בוסטר. כן, על זה אני עושה את הקישוט של הג'ל בוסטר, והיא גם מהממת. ויש את ההפקה של הקלות, זו הפקה שהיא פשוט מדהימה, אני עשיתי על זה סרטון בנפרד, יכול להיות שהוא עלה כבר לערוץ, אבל אם הוא לא עלה, ההפקה הזאת מתאימה גם לעשות אותה עלק ג'ל לבן לקלות או לאירועים, או לערבב אותה עם אקריל, נגיד בבייבי בומר, נגיד על פרנץ' לבן קבוע, היא פשוט הפקה מדהימה. בדרך כלל מכניסים אותה להפקות אקריל, אבל גם אפשר להדביק אותה על לק ג'ל לבן, והמראה פשוט מדהים. אני העליתי את הסרטון הזה, אני מקווה שהוא כבר עלה לערוץ כשאתן צופות כבר בסרטון הזה. זה הפקה לקלות ולאירועים. יש לנו את ההפקה הזאת שהיא פנינה, שהיא גם מדהימה מאוד, והיא גם לקלות, וגם עושים אותה על לק ג'ל לבן, ופשוט מדהים, שניהם בכלל שילוב של שניהם, זה סוף הדרך. יש את ההפקה הזאתי, שהכל בעצם פיגמנטים, שהיא זהב יותר. אפשר לראות את הצבע, אתן יכולות לראות. אם יש לכם קלות או מישהי לאירוע, זה מושלם, תראו איזה זהב יפה. תראו, אני לא צריכה הרבה, וזה כבר קיבל את הכל. אתן יכולות לראות. יש את הפיגמנט הזה שהוא דומה לפיגמנט הזה, זה הפיגמנט, זה כמו זה, הגריסה אם אפשר לראות היא מאוד מאוד דקה לפיגמנט, ממש דקה, תסתכלו, זה כבר משתקף, ממש גריסה מאוד עדינה, מאוד איכותית ודקה, ולכן זה נצמד מאוד יפה גם ללק ג'ל, אפשר לראות. אז על שחור זה מקבל את הצבע הזה, ובאמת כאילו הערה קטנה, זה כל צבע שתשימו למטה הצבעים יהיו שונים, כך שהמשחק הוא מאוד מאוד גדול. זו אותה הפקה כמו הירוקה, ויש גם את ההפקה הזאת שזה כמעט מראה. תסתכלו, טופקוט מעל, וזה מבריק כמו מראה. אז אלו בעצם הפקות ופיגמנטים שניתן לעבוד איתם עם ג'לים. לא ג'ל לציור, לק ג'ל, וכל צבע שתשימו למטה, ההפקות האלו יקבלו צבעים אחרים. אז אני מאוד מאוד מקווה שתרמתי ועזרתי, ונתראה בסרטונים הבאים.